שלום, ריקוד במעגל, לפני הרבה מאוד זמן, נקרא שנטי, קצת בסגנון שנטיפי. אנחנו מתחילים עם הפנים לכיוון ההתקדמות, ברגל ימין. לך, 2, 3, 4, פתח לאחור, פתח לפנים, תימנית בימין, תימנית בשמאל, שב ולאחור ולפנים, ממשיכים. לך, 2, 3, 4, אחת לאחור, אחת לפנים, תימנית בימין, תימנית בשמאל, והפעם דרוך התקה עם מחיית כף ותימנית בשמאל. זה היה חלק ראשון, הוא נרקד פעמיים. אנחנו עוברים לחלק השני, נכנסים פנימה, את אותם צעדים שאנחנו עושים פנימה, אנחנו עושים החוצה, בימין. דרוך נגיעה, דרוך נגיעה, שלושה ספסובים על רגל ימין, שימו לב לידיים, 1, 2, 3, 4. חוזר דרוך נגיעה, דרוך נגיעה בשמאל, הפעם חצי סיבוב גב למרכז ותימנית, שימו לב, תימנית בשמאל. אותם צעדים החוצה, דרוך נגיעה, דרוך נגיעה, 1, 2, 3, דרוך נגיעה, דרוך נגיעה, חצי סיבוב, תימנית בשמאל, סיום הריקוד, פתח סגור, פתח סגור עם מחיאה, 1, התקה, וצ'ה-צ'ה-צ'ה, תוך כדי סיבוב שמאלה, 1, 2, 3, עם הפנים לכיוון ההתקדמות, להתחיל את כל הריקוד מההתחלה. שמיים בתפילה לאלוהיך, אולי תבוא משם הגאולה. ראינו זאת תמיד בתוך עיניך, הרוח הטובה, האהבה, וכולנו בשנטי, כולנו בשנטי, כולנו בשנטי. וכולם